ברוכים הבאים לסוג הומואים מהשמיים. הסרט הזה סופר על טימון ופומבה של אסלה. אני שמן, אני שמן, אני שמן. היי טימון, זה הומו שלי. נראה תעשיתי עזיזי. באמת אני אתחש פותח עלי ביה ולي ما אני אד פותח טוב תحسي كمان حد فيها عزيز طوفين טוב טימון עלי על הגריד ואני בשילוק זה יהיה טעים. למי אתה קורא בדיוק שמן? אמא שלך דפוק. טוב, מה אתה עושה? טוב שמן, נהיה שמנים. אמו יא מטומטם, יא סבלי לחורן כלביה. יא אבלון, יא נשק כליות, אל תתעסק איתי. יא אמו. איזה זבל. וואלק אתה, יא זבל. אמא שלך לוקחת אותך והכניסות לשירותים מפומבה. קינג אומרת. שלוש. זה אני דקרתי את הפלוץ הראשון שלי. מה באמת? איזה יופי. טוב, תיקח אותי לשם וזה. טוב, יש לי פוק, תזוז. תודה שהזזת. טוב, להתראות.